אז שלום חברים, אנחנו כאן בסרטון של פוקימון גו. אנחנו נלחמים עכשיו נגד מישהו ברמה 5. אני אתחיל עכשיו עם אריאמה, הוא יתחיל עם פוקימון אגדי, והקרב התחיל בעוד עכשיו. בואו נראה כמה חיים אני אוריד לו על ההתחלה. נראה שאני מוריד לו הרבה. הוא עוד עדיין לא שם את ההולטי שלו לא יודע איך קוראים לזה, אבל אני קורא לזה הולטי. הרמה שלו, הכוח הזה, בדיוק. ובעצם אני רציתי גם לשאול אתכם אם אנחנו כבר עושים סרטון. בא לכם לשתף פעולה עם עוד יוטיובר השייך לערוץ פוקימוני, כמו פוקימון גו וקלפי פוקימון? תגידו אם כן, ואם כן, אז תנחשו בתגובות איך קוראים לו. אם יהיה כן בתגובות, בסרטון הבא נגיד את שמו. ואחרי זה נעשה איתו על הדרך גם סרטונים. אז כן. אז תגידו אם בא לכם לעשות שיתוף פעולה עם עוד מישהו מהפוקימונים